מה כתוב בחז"ל? שעם ישראל יצאו ממצרים, הם שאלו, רבותיי, אנחנו מדברים פה על אנשים מפחידים, מדברים פה על דור דעה, אנשים שאין לנו מושג והשגה בציפורניים שלהם, וגם לא על האפר שהם דרכו 200 מיליון קילומטר מתחת הרגליים שלהם. אין לנו מושג בכלל, רבותיי, להבין. אני רוצה רק להגדיר לכם, הגאון מווילנה אומר, אני, אם הייתי, שתבינו רק מה אנחנו מדברים, אם אני הייתי בדור של התנאים, אומר הגאון מווילנה, יכולתי לדבר איתם בלימוד, עם התנאים. אני עוד הייתי מבין מה הם אומרים. אבל אם הייתי מגיע לתקופה של הנביאים, לא יכול לתאר מה זה סנדלר בתקופת הנביאים. שתבינו על מה אני מדבר. סנדלר, איש פשוט, אני לא הייתי מבין אותו בתקופת הנביאים. מרוב הגדולה שלהם. עכשיו, לא תקופת הנביאים. תעלו למעלה. תגיעו לתקופה של משה רבנו ועם ישראל בדור דעה בתקופת המדבר, שאין דור כזה, רבותיי, יחזקאל בן בוזי הכהן, הנביא הגדול עם המראה הגדול שלו, השמיים נפתחו והרי מראות אלוהים, לא ראה מה שראתה שפחה על הים. שפחה הייתה עדיין ביום השביעי, שעדיין היו עם 42 שערי טומאה, נכנסו רק לשבע שערי קדושה. אז תבינו על מה אני מדבר איתכם, מי זה דור דעה? אי אפשר לתפוס. ושם בדור דעה תראו מה נאמר. אני רוצה להמחיש לכם, שתבינו שאפילו הנפשים גדולים יכולים ליפול בזה. מה קרה? הם הולכים במדבר, ויומרו, יש השם בקרבנו עם עין. מה? לא שמעתי. מה שפחו לא הבנתי, מה הם אמרו? יש השם בקרבנו עם עין? ויבוא עמלק. מה זה יש השם בקרבנו עם עין? איך את זה? מה אמרתם פה? השם נמצא בה? הוא פה או שהוא הלך? נראה לנו הוא עזב. מה? תראו מה אומר המדרש. משל, כך כותב המדרש בתנחומה, משל, למה הדבר דומה? אבא אחד הלך והציל את בנו מהיער, והיה לוקח אותו על כתפיו. דובים, אריות, נמרים, טיגריסים, לא יודע מה אתם רוצים עוד, כל חיות רעות שבעולם, נחשים, נחש עמבה, ממבה, במבה, מה שאתה רוצה היה שם. והוא לוקח אותו על הכתפיים. הכל עליי. ובאמצע הדרך, כשכבר התחילו להתקדם לכיוון ככה של יישוב, והיו קצת אנשים עוברים כבר בדרך בתוך היער, יש כבר אזורים שעוברים אנשים, אז הבן יושב למעלה על הכתפיים של אבא שלו ואומר, סלח לי, אדוני, ראית את אבא שלי? מה? האבא, כאילו, אתה השתגעת לגמרי, מה ראית את אבא שלי? יושב לי הכתפיים, אני לוקח אותך ביער, וכל החיות הרעות, אני שומר עליך. כביכול, אני מסכן את עצמי. כביכול, אני מסכן את עצמי, כדי להציל אותך. ואתה שואל איפה אבא? סלח לי! סלח לי! ראית את אבא שלי? אבא שלי פה אולי? אמר הקדוש ברוך הוא, אמר אותו האבא, ככה? הרי אני מגרה בך את ידו, אין בעיה. זרק אותו מיד לכלבים. בואו לנשוך אותו, אבא, אבא! אומר זה המדרש. עם ישראל שואלים, יש שם מקרבנו עם עין, מה? מן, ענני כבוד, בירה של מרים. אז אני שם אתכם על כנפי נשרים, מביא אתכם אליי, הגוזל יושב על הגב של הנשר ושואל, ראית את אבא שלי? טמבל! אתה על הכתפיים של אבא שלך, על הכנפיים שלו! הוא לקח אותך עליו, יסעו עליו, אתה שואל איפה הוא? מיד אני מגיע לך בתדמי ולהם ויבוא עמלק. זאת אומרת רבותיי, צריכים להאמין באמונה שלמה ולדעת שהשם תמיד נמצא איתי.